שם מן הניסים הגדולים המפורסמים, אדם מודה בניסים הנסתרים שהם יסוד התורה כולם. שאין לאדם חלק בתורת משה רבנו, עד שנאמין בכל דברנו ומקרנו שכולם ניסים, אין בהם טבע ומנהגו של עולם, בין ברבים, בין ביחיד, אלא אם יעשה המצוות יצליחנו שכרו, ואם יעבור עליהם יחריטנו עונשו, הכל בגזרת עליון. מבואר בזה כי קיום התורה והמצוות כולן, יסודן בחיוב האמונה וההשגחה בגזרת עליון. כל קיום התורה והמצוות תלוי בזה, ביסוד, שחייבים להאמין שהקדוש ברוך הוא משגיח, והכל זה בגזרת עליון. ובאמונה הזו מותנה כל חלקו של האדם בתורת השם. כי נתחייבנו להאמין שכל הקורות אותנו, אם לחסד ואם לשבט, אין בהם הנהגה טבעית ודרכו של עולם, אלא יסודם באופן הנהגתנו בקיום התורה. אם יעשה המצוות יצליחנו שכרו, ואם יעבור עליהם יחריטנו עונשו. אז כפי מעשינו ישולם לנו. הנהגת שכר ועונש היא מלאכתו של הקדוש ברוך הוא מאז כלות ימי בראשית, והיא סיבת כל מקרנו. וכן אמרו חכמים זיכרונם לברכה בבראשית רבה יוד א', רבי פנחס בשם רבי הושעיה אמר, אף על גב דעת אמר כי בו שבת מכל מלאכתו, ממלאכת עולמו שבת, ולא שבת לא ממלאכת הרשעים ולא ממלאכת הצדיקים, אלא פועל עם אלו ועם אלו. ובא פירוש לזה, למדרש הזה, בדברי המלבים, שעל הנהגת שכר ועונש הדברים אמורים. כי עם כניסת השבת, שבת בראשית, תמה לה מלאכת עולמו יתברך, שזה עשיית הטבע. ומאותה עת החלה עשייה אחרת, מעולה, היא מעשה אלוקים בהשגחתו המתמדת, המתנהלת בהנהגת שכר ועונש, וזוהי מלאכת הצדיקים והרשעים, כי בעבורם פועל השם יתברך בכבודו ובעצמו. לבל יהיה מקרה אחד לצדיק ולרשע כפי סדר המערכה, אלא משדד ויתברך כוח המערכה לתת לכל אחד כפרי מעלליו, לגמול לאיש חסד כמפעלו ולרשע רע כרשעתו. המלבי מסביר, מלאכת שמיים וארץ תמה ביום השישי כי בו שבת מכל מלאכתו, אבל החלה מלאכה חדשה, עשייה חדשה, מעשה אלוקים המשגיח בהתמדה ומנהל את השכר והעונש. זוהי מלאכת צדיקים מורשעים, והשם בעצמו, בכבודו בעצמו, הוא דואג להשגיח ולפעול ולהפעיל, שלא יהיה מקרה אחד לצדיק ולרשע כפי סדר המערכה והמזלות, אלא הוא משדד את כוח המערכה ונותן לכל אחד כפרי מעלליו. עושה טוב יקבל טובה, עושה רע יקבל רעה, לגמול איש חסד כמפעלו ולרשע רע כרשעתו. האמונה שהמקרים שלנו הטבעיים כולם הם בהנהגת השם יתברך, יש ללמוד אותה מן הניסים המפורסמים כמו שמבואר בדברי הרמב"ן. וגם כיום כשאנו מתבוננים במאורעות העולם הבלתי טבעיים, אנחנו מכריזים הנה יד השם. מצינו אבל עוד דרך להשיג את ההשגה הזו, להתבונן במה שנאמר מראש על ידי הנביאים בכל הקורות העתידיים. אומר הנביא ישעיה, כל הגויים נקבצו יחדיו
מי בהם יגיד זאת וראשונות ישמעונו, יתנו עדיהם ויצדקו, וישמעו ויאמרו אמת. אתם עדיי נאום אדוני, ועבדי אשר בחרתי, למען תדעו ותאמינו, ותאמינו לי ותבינו, כי אני הוא, לפניי לא נוצר אל, ואחריי לא יהיה. הפסוקים האלה אומרים, מהלך נוסף להשיג על ידי התבוננות מראש דברי הנביאים בכל הקורות העתידיים. אם יתקבצו כל העמים יחדיו, אין בהם ובנביאיהם מי שבכוחו להגיד עתידות. היה איזה שוטה אחד פעם שאמר שבשנת 2012 העולם יחרב. כל העולם דאג. הוא אמר שהעולם יחרב. הכינו את העולם לחורבן. שאלו אותי, אמרתי להם שטויות והבלים. הנביאים אומרים לנו, עוד צריך להיות גוג ומגוג, צריך להיות ישועה לישראל, צריך שכל העולם יכיר באמיתת צדקתו יתברך, יתגדל ויתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא, והתגדלתי והתקדישתי, קשקשת בקיצור. ועבר 2012, והחוזה המפלי שסמכו עליו תמיד, התבטן. אז אומר ישעיה הנביא, בואו, בואו, תתקבצו אתם כל העמים יחדיו, תביאו את הנביאים שלכם, מי שאתם רוצים, ותגידו לנו עתידות. ואתם יודעים מה? גם אין מי שאומר על המאורעות העתידיים, תביאו לי כאלה שאמרו על מאורעות שהיו בעבר, שאמרתם קודם, תגידו לי מה יהיה בעתיד, אדרבה, תביאו עדים על הנבואות שהתקיימו, ואז יצדקו בדבריהם. בידוע על האמת. אבל הקדוש ברוך הוא מעיד לו עדים נאמנים על קיום דברו שדיבר ביד עבדיו הנביאים. הרי עם ישראל זה העדות הכי גדולה. הם המעידים נאמנה על קיום כל ההבטחות כולן. ומן ההבטחות הראשונות שנתקיימו, ידעו ישראל על האחרונות שיתקיימו. כי כאשר יאמר השם כן יהיה, יאמינו בו כי יקיים מאמרו. ומתוך כך יתנו לב להבין כי אדוני הוא האלוהים אין עוד מלבדו. נחזור לפסוקים של ישעיה הנביא. כל הגויים נקבצו יחדיו. מי בהם יגיד זאת וראשונות ישמעונו? יתנו עדיהם ויצדקו. מי ישמעו ויאמרו אמת? אבל אין דבר כזה. אבל אתם, אתם עדיי נאום אדוני, עם ישראל זה העדים של הקדוש ברוך הוא. ועבדי אשר בחרתי, משה רבנו שאמרת הכל וגם הנביאים הבאים אחריו. למען תדעו ותאמינו לי כי אני הוא, לפניי לא נוצר אל ואחריי לא יהיה. אין מי שיכול למנוע ולהפסיק את רצונו וגזרתו של הקדוש ברוך הוא. זה הוכחה שאין לפניי ואין אחריי ואין מבלעדיי. כי אם יש עוד מישהו, הוא יכול להפסיק את זה, לבטל את זה. הפסוקים האלה מורים לנו את הדרך להשיג הכרה בהנהגת שמיים. כי מקיום כל המאורעות אשר נאמרו מראש על ידי הנביאים, נוצר מצב שכל כלל ישראל הם בבחינת עדים על כל האמונה. אתם עדיי. ובכוחה של התבוננות זו להביא את האדם לידי השגות עליונות, של ברור יחודו יתברך בעולמו. זאת אומרת, השם אחד ויחיד ואין בלתו בעולמו, וכל הבריאה מאוחדת בו, ואין שום דבר נפרד מאיתו, והכל קשור בו וממנו, ואין שום דבר שזז בלא הסכמתו ורצונו. זה יחוד השם יתברך בעולמו. כזאת אנו מוצאים בדברי הרמח"ל ברשד"ע תבונות ל"ד, וזה לשונו. ופי עליון מעיד בעצמו ומודיע כי כל הנלקט מכל מסיבותיו הגדולות אשר הוא מתהפך בעולמו, מכל האירועים הגדולים והתהפוכות שבדברי ימי עולם,
הלא הוא גילוי יחודו הגמור הזה, כי עניין אומרו ראו עתה, כי אני הוא ואין אלוהים עמדי. והנה מקרא זה נאמר, אחר שכלל הכתוב, כל סיבוב הגלגל העתיד ומזומן להיות סובב בעולם, אשר נכלל כולו בדברי השירה ההיא של האזינו, וכמו שפשטן של כתובים עצמו מוכיח, ועל כל דברי החזון הללו, חתם הכתוב בלשון הזה, ראו עתה כי אני הוא. זאת אומרת, אחרי שתראו שמכל הדברים, מכל המסיבות הגדולות, איך התהפך העולם כך וכך וכך, בכל דברי הימים, רואים מזה את גילוי ייחודו יתברך השלם. וכל זה נאמר בפרשת האזינו בשירה שם, והפשט של הפסוקים מוכיח זאת. ואיך נחתם את השירה? ראו עתה כי אני הוא. זאת אומרת, תמיד שתסתכלו, תוכלו לראות שכל מה שאמרתי כבר התקיים עד לרגע שבו אתם נמצאים. חייבים אנו להגיע לראיה וידיעה ברורה, כי יד השם היא המסבבת את גלגל ההיסטוריה, והיא הגורמת את כל המאורעות והתהפוכות שבדברי הימים. אך אין די בזה שיחודו יתברך מתגלה ומתברר לנו בבירור גמור. אין די בזה, אלא חייבים להשיב אל ליבנו את הידיעה הזאת, ולתקוע אותה בלבבנו ביישוב גמור, בלי שום פקפוק כלל. זה מה שמצינו אצל משה רבנו, עליו השלום מפי הגבורה, וידעת היום, והשבות אל לבביך, כי אדוני הוא האלוהים, בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת אין עוד. סוד הייחוד. הנה לפני מספר ימים, צהל פגע בעימד מורניה, ובגנרל איראני, ועוד כמה איראנים וחזבאללהווים. ומה מסבירים? שהייתה הזדמנות פז שהם הגיעו לשם, פטרין טראמפ, ופגעו בהם. לא, זה לא מתחיל ככה. כיוון שהקדוש ברוך הוא מכין את מה שיקרה עוד מעט, וכדי שיקרה מה שצריך לקרות עוד מעט בהתפרצות של חזבאללה כלפינו, השם מזמין את אותם אישים לנקודת מפגש כזאת, ומאפשר לצהל אפשרות מעקב ומודיעין שאכן יאשש שנמצאים אלה בסביבתנו, ומאפשר להם להצליח במשימה ולפגוע, ואחרי זה חושבים זה הצלחה והזדמנות פז שניצלו צהל. לא, זה הכל מכוון משמיים להסתבכות שתבוא אחרי זה, כי הכל מתנהל על פי רצון הבורא. אם כל כך מוכשרים צהל, איך לא חיסלו את חלד משעל? ולא רק זה, אלא הרעילו אותו, וחוסיין המלך איים על ישראל שאם היא לא תעשה משהו עכשיו להציל אותו, אז שלחו בחזרה עוד פעם שינטרלו את הרעל, ונטרלו אותו, ומאז כמה סבלנו ממנו? כן? כל המבצע האחרון בצוצי קטן, מי ניהל אותו? חלד משעל. מי גרם לכל אלה שנהרגו? חלד משעל. ואיך זה קרה? כי השם לא רצה אז שיהרגו אותו, כי יש תוכניות עוד. חושבים שזה פשלה של צהל, זה לא פשלה, זה רצון הבורא. מתי שהוא רוצה מצליחים, מתי שהוא לא רוצה לא מצליחים, אבל לא לאותו רגע, לאותו מקרה ספציפי וזה נגמר בזה. לא. מזה יבואו התרחשויות שמתוכננות מראש לפי מעשינו. וכמו שסברתי בתום ההרצאה הקודמת שתשמעו אותה, ואז יתחבר לכם מה שאני אומר. התבוננות באור זה על שלושה צירים מרכזיים בקיומו של עם ישראל, בכוחה להביא אותנו להשגת אותן המעלות העליונות המבוארות. דבר ראשון שאנחנו צריכים לזכור ולהתבונן, זה קיומו של כלל ישראל בארץ ישראל.
התבוננות באור זה על שלושה צירים מרכזיים בקיום עם ישראל, בכוחה להביאנו להשגת אותן מעלות עליונות המבוארות. מה הם שלושת הצירים? הציר הראשון, קיומו של כלל ישראל בארץ ישראל, הרי הוא בלתי טבעי. מי שמתבונן בעין פקוחה בשטח כזה זעיר, מוקפים בחצי מיליארד שונאי ישראל השואפים להורגנו, עם כמויות גדולות מאוד של נשק השמדה, ואנחנו מתקיימים, זה לא טבעי. ואב הובטח מראשית כאמור, אשר קראת את אברהם, וכתוב לך אתן את ארץ כנען, חבל נחלתכם. זאת אומרת הבטחה, גם שאנחנו בגלות אלפי שנים, הנה אנחנו חוזרים לארץ ישראל, ארץ האבות. מכוח מה? מכוח הבטחה. לך אתן את ארץ כנען, חבל נחלתכם. אז זה ציר ראשון שצריכים להבין ולזכור שזה לא טבעי. הדבר השני, קיום האומה הישראלית בגלות ובגולה, גם זה עניין בלתי טבעי בהחלט. כי ראינו בשואה שיכלו תוך שנים ספורות לחסל 6 מיליון יהודים. ואין פוצה פה ואין מצפצף. בכל העולם שותק. וגלות ספרד ואינקוויזיציה וכל הפוגרומים במשך כל הדורות. מאז יציאת מצרים עברנו גלויות רבות וניסיונות השמדה של היהודים באשר הם שם. אז גם קיום כלל האומה הישראלית בגולה ובגלות זה נס, זה לא טבעי, בהחלט. אבל גם זה יש לנו הבטחה. זה מראה שכוחו של הקדוש ברוך הוא להבטיח ולקיים. כמו שאמר, ואף גם זאת, בהיותם בארץ אויביהם, לא מאסתים ולא גאלתים לחלותם, להפר בריתי אותם. חיצה יחל לבם, החיצים שלי, אני אחלה בהם, אבל הם עדיין קיימים. חיצה יחל לבם, בם זה הם קיימים. אז יהיה גזרות, יהיה פוגרומים, לפי מעשיהם של ישראל. אבל לחלותם זה לא אתן. אז רואים שהבטחת השם מתקיימת גם לעניין הגלות, גם לעניין העונש וגם לעניין ההצלה. זה ציר שני שהוא לא טבעי לולא הבטחתו של הקדוש ברוך הוא. כי בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו והשם מצילנו מידם. הציר השלישי, שההתבוננות בשלושת הצירים המרכזיים האלה איך קיים עם ישראל, יכולה להביא אותנו להשגות של המעלות העליונות שבהרנו קודם. מה זה הציר השלישי? היות כלל ישראל במרכז ענייני העולם היום ובכל הזמנים. אין מצב בכל ימות שנות עולם שלא מדברים על עם ישראל כל יום בכל העולם. כמו שאנחנו רואים היום. כל החדשות נפתחות בכל העולם, ישראל, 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 ישראל. מה זה? מאיפה זה? למה זה? זה הבטחה מאת השם יתברך. כבר נאמר לנו בדברי התוכחה בערבות מואב, והיית לשמה, למשל ולשנינה בכל העמים, ככתוב בדברים כ"ח. רשי אומר, מה זה ולשנינה? לשון ושיננתם, ידברו בך. כל הזמן ידברו בעם ישראל. כל הזמן. זה טבעי? על ארצות הברית לא מדברים בכל מקום כל יום. על סין לא מדברים כל יום. על רוסיה לא מדברים כל יום. מעצמות על. על ישראל? אין מדינה ואומה שלא מזכירת ישראל כל יום. גם זה לא טבעי, אבל זה הבטחה אלוקית. רואים שלושה צירים,
שאלמלא ההבטחה האלוקית בתורה, לא היה יכול להתקיים דבר כזה. עלינו אפוא להתעלות מעל הסיבות שנראות לעין. תפסיקו להסתכל מה שאתם רואים בעיניים. צריך לראות בעין אמת את מצב כלל ישראל בהיקפו, את קיומו בארץ ישראל, את עמידתו בין האומות, את עמדתו המרכזית בעולם כולו, שכל הזמן מדברים על העמדה של הישראלים, של עם ישראל. ובכך יעלה בידינו להגיע לראו אתה, כי אני הוא, אני מסבב את כל הסיבות לקיום הגזרה, על פי ההנהגה של דרי מטה. זכות הכרת הנהגת ייחודו יתברך, אם יש לנו את הזכות להכיר את ייחוד השם יתברך, זה יועיל לנו להצלת כלל ישראל. אתם שומעים, אם אנחנו נאמין בייחוד השם יתברך, זה יציל אותנו מכל צרה וצוקה. כמו שאמרו ריבותינו במסכת סוטה מבית, והיה כקרובכם אל המלחמה, וניגש הכהן ודיבר אל העם ואמר עליהם, שמע ישראל. שואלת הגמרא, מה ישמע ישראל? אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי, אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, אפילו לא קיימתם אלא קריאת שמע שחרית וערבית, אין אתם נמסרים בידם של האויבים. כי זכות שמע ישראל, שזה הכרת ייחודו יתברך, שהשם אחד, אל יחיד ומיוחד, שולט בשבעה רקיעים בארץ וארבע רוחות השמיים, מי שזוכה להכיר בייחוד השם יתברך, בכוח זה להציל ולהושיע את ישראל. כי אין מי שיכול לפגוע בנו אלמלא גזרתו של הקדוש ברוך הוא. אבל כדי לזכות לישועת השם, חייבים אנחנו לעבוד על נקודת התורפה שמחרסמת בקרבנו. מהי? צהל, כוחי ועוצם ידי, עשה לי את החיל הזה. זה נקודת התורפה והחולשה שלנו. והנה הדרך להגיע לכלל הזכירה ההפוכה, כי אדוני הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. את זה לומדים מדברי הרמב"ן, וזה לשונו, בידוע כי ישראל גיבורים ואנשי חיל למלחמה, כי נמשלו לאריות ולזאב יטרוף. על כן אמר, אם תחשוב כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, תזכור השם שהוציא אותך ממצרים ולא היה לך שם כוח ועוצם יד כלל. ותזכור עוד, כי במדבר אשר אין לאל ידך לחיות שם, עשה לך כל צורכך. אם כן, החיל הזה אשר עשית בכוחך, השם הוא שנתן לך כוח כאשר עשית אותו. ואם תשכח את השם, תשמעו מה יקרה. אם תשכח את השם, תתלה בעצמך, יחלה כוחך ושארך בתובד כאשר עבדו הם. כי כל עוזבי אדוני יחלו. דברי רמב"ן. הסיבה להפסדים, למכות, לאסונות, לנפגעים, לנפטרים, חללים, הסיבה זה שאתה תולה בכוחי ועוצם ידי. 85,000 היו בצוציק איתן, וקרוב ל-80 חללים, ולא ניצחנו, וחזרנו כלעומת שבאנו. וזה היה כוחי ועוצם ידי הכי גדול שהשתמשו בו אפילו ממלחמות קודמות. למה? כי זה הסיבה
שיכלה כוחך ושארך וטובת כאשר עבדוהם, כי כל עוזבי אדוני יכלו. ואני אומר לכם שמה שהולך להיות בעתיד יהיה יותר גרוע. מהסיבה הזאת, שכל הזמן שוכחים את השם וטוענים שזה הם. מבואר כי ההתבוננות בגאולת מצרים ועמידתנו במדבר על אף היותנו מעוטי כוח, היא הנותנת לנו את הכוח לעמוד בכל העיתות בניסיון של כוחי ועוצם ידי. אם יבוא לנו מחשבה זרה, מחשבה רעה של אלילות עצמית, שיש לנו כוח ועוצם יד, מה יכול להוריד לנו את זה שלא ניקשל? ההוכחה ברורה זה שהשם נותן כוח לעשות חיל, זה גאולת ישראל ממצרים בעמידה במדבר. בלא שום כוח, בלא שום יכולת, השם האכיל אותנו 40 שנה בלי שום מקור טבעי. הוציא אותנו בלי צבא. על פי מאמרו של צדיק משה רבנו, הוא בא, אומר וזה מתקיים, אומר וזה מתקיים, אומר וזה מתקיים. זה מה שיעשה מלך המשיח. בהבל פיו ימית רשע. בלי מלחמות, בלי בטיח. יראו בן אדם אחד, עומד מול אומות העולם ומנצח אותם. בפה שלו. וזוהי ההוכחה הברורה, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיים, וההתבוננות זו כשל עצמה בכוחה להביא עלינו ישועה וגאולה. אם נאמין כך שהכל ייחודו יתברך והכל בגזרתו, ולנו אין שום כוח ועוצם יד, אלא השם דרך הכלים שאנחנו משתמשים, נותן לנו או הצלחות או אי הצלחות, אם נאמין כך, זה יביא ישועה וגאולה. כמשתמע מסיום דברי הרמב"ן, שכן דברי תורה נדרשים במידת מקלה ללב, אתה שומע הן. זאת אומרת, ואם תשכח את השם, יחלה כוחך ושארך וטובת כאשר עבדו הם, כי כל עוזבי השם יכלו, זה אם תשכח, אבל אם לא תשכח, אז זה יביא את הגאולה והישועה לעם ישראל. ואם שכחת יד השם גורמת אבדון וקליה, הרי מידה טובה מרובה ממידת פורענות אחת על 500, פי 500. אם אתה שוכח את השם זה מביא עליך קליה ואבדון, אז אם לא תשכח את השם ותזכור שהוא נותן לך כוח לעשות חיל, אז תזכה פי 500 טובות. כי זכרון ידו החזקה וכוחו הבלתי מוגבל, מכוחו להזכירנו לפני השם, להיפקד בפקודת ישועה ורחמים. אם נזכור את השם, נהיה זכורים לפניו, ואז יפקוד אותנו בפקודת ישועה ורחמים. כשאנו מתבוננים בהתבוננות כזו, עלינו להשקיף גם על המאורעות בתקופתנו. כי הנה, לאיש בער וכסיל יחשב, כי הצלת כלל ישראל בארץ ישראל בתקופת הנאצים, ימח שמם וזכרם, היה בה משום כוחי ועוצם ידי. כזכור, באותה עת צרה ליעקב של שלהי מלחמת העולם השנייה, התעבו שמי ארץ הקודש בעננים קודרים של השמדת יושבי הארץ, על ידי צבאותיו הצוררים של צורר היהודים, ימח שמו וזכרו, שכבר הגיעו סמוך לשערי ארץ ישראל. ולולי אדוני שהיה לנו, וידו שהייתה בם להומם ולהרחיקם מעלינו בדרך נס ופלא, מה היה עולה בגורלנו? ואך חסדו גבר עלינו, שלא נתננו טרף לשיניהם. כך גם בעניין הצלת שארית הפליטה, ממזימות הרשע באדמת נחר. כך גם בבנייתו מחדש של עולם התורה והיהדות בארץ ישראל, הלא זה דבר לא טבעי.
כמה עשרות שנים רבות היה להקים ישיבות באירופה, ולא היו רבות, בכל עיר הייתה אחת. ופה בארץ ישראל צמחו דורות של לומדי תורה וישיבות ומוסדות וכו' וכו'. זה לא טבעי, וזה נגד מזימתם של הציונים למחוק את היהדות בארץ ישראל, שלא יהיה לה זכר. באור זה עלינו להבין כי גם כיום הזה לא כוחנו ועוצם ידינו עשה לנו את החיל הזה, כי השם יתברך הוא הנותן לנו כוח בדרכי נס ופלא ובאופנים לא טבעיים. ובאמת הלא כוחה הפיזי של עם ישראל אינו כעין וכאפס לעומת כוחם הצבאי של האומות הקמים עלינו לחלותנו, כמו שכתב שם הרמב"ן בהמשך ביאור הכתובים, ואמר שמה ישראל דבר אמת מפי, כי הגויים האלה הם גדולים ועצומים ממך, ואיך תנצחם במלחמה? ועוד, יש להם ערים גדולות ובצורות לרום השמיים, ואיך תכבוש אותם? וכשיתברר לך כל זה, יש לך לדעת ולהאמין מן היום הזה, כי לא תוכל לעבור עליהם כלל עד שתדע בלבבך, כי אדוני הוא העובר לפניך. אלמלא הקדוש ברוך הוא עובר לפניך במחנה, והוא מסכל את כל מה שהם רוצים לעשות לך, אתה לא תוכל להם. הדברים האלה תואמים למאוד את מצבנו אנו היום. כפי שחזו עינינו במלחמה זו שהייתה אז, שאנשי הצבא עמדו במתי מעט מול עם רב ורם של חיילי צבאות ערב, מדובר על ששת הימים, וביותר בימי הראשונים של המלחמה היה יחס הכוחות אחד כנגד 12, ואיך זאת אשר עלה בידינו לגבור עליהם אם לא ישועת השם אשר עמדה לנו. חובתנו בשעה זו להתמיד ולעמיק בהבנת מאורעות הימים על פי אור האמת, להאמין באמונה שלמה שכל דברינו ומקרינו כולם ניסים, אין בהם טבע ומנהגו של עולם, להוסיף ולעלות בדרגה של ראיית מפעלות השם עד כדי הכרה מלאה בייחודו יתברך, להגיע למצב של אנחנו נהיה ככתוב אתם עדיי נאום אדוני, למען תדעו ותאמינו ותבינו כי אני הוא לפני לא נוצר אל ואחריי לא יהיה, אנוכי אנוכי אדוני ואין מבלעדיי מושיע. מי שמתבונן סביבנו רואה שמאגר הכוחות והנשק שיש רק לטורקים הוא גדול משלנו, והטורקים אויבים אותנו כעת. ומה עם כל המדינות מסביבנו הנוספות, כגון עיראק וסוריה וירדן ולבנון ומצרים וסעודיה וקטר וכל אלה? מה עם הנשק והצבאות שלהם? ודילגתי על כמה, ואיראן וכו'. מה עם כל אלה? אז אין פה שוויון כוחות. לפי הטבע, לא נוכל להם. אלמלא השם שומר עלינו, והם חורשים עלינו מזימות יומם בלילה, והקדוש ברוך הוא ממציא אותם לפתחנו שנקה בהם. מה, זה לא נס שהקדוש ברוך הוא מזמין 12 חיזבאללה ואיראנים שיתקרבו לטווח המסוק שלנו ויפגעו בהם, יחסלו את המתכננים, את כל מה שתכננו ברמת הגולן לזמן הקרוב? מה זה? מה זה? זה הם באו מרצון? זה אנחנו הזמנו אותם? מי עשה את זה? הקדוש ברוך הוא. אבל מי שחושב שזה מסתיים פה, טעה. מכאן זה רק מתחיל, ונמתין לראות מה יהיה בבאות. רבי חנניה אומר, הגשמי אומר, עושה הקדוש ברוך הוא לזה כל ישראל. לפי כוחר בו לא המתורו מצוות שנאמור, אדנו חפש למען סדגו יגדיל תורו.